פעם בשבע שנים היא מגיעה שנת השמיטה, שנה שבה עוזבים החקלאים את אדמתם, ויחד איתה פשוט נחים. בגן הבוטני שבלב ירושלים נפתח בימים האחרונים פארק השמיטה. קבוצות מכל הארץ והעולם, דתיים וחילונים, משפחות ויחידים, צפויים לבקר ולהכיר מקרוב את ערכי השמיטה. בתוך שטח הגן הבוטני הקסום, הנעמד בכ-120 דונם, ישוטטו המוני המבקרים עם טאבלטים בידם. בשילוב נדיר של טכנולוגיה וטבע, הם יזכו לחוויה מיוחדת במינה, שתכיר להם גם את ערכי החברתיים של השנה השביעית. אנחנו התחלנו מנקודה 21 לנקודה 16, והמשכנו הלאה. עד לנקודה 37, היא הייתה הכי רחוקה. ידעת מה זה שמיטה לפני שבאת לכאן? ידעתי מה זה שמיטה רק ברמה הבסיסית, שזה כל שבע שנים. מעבר לזה, לא ידעתי כל כך הרבה. אני חושב שהתורה, היהדות, נותן חיבור משמעות לחיים. השמיטה זה כלי שמאפשר לנו לראות את זה ממש בשטח, ולעשות את הדברים בגן הבוטני, לראות איך שיהדות פוגשת טבע. הנושא הזה של השמיטה הוא לא היה זר לנו, הוא נושא שחשוב לנו להבין אותו, ויותר מזה חשוב לנו גם לתרגם אותו לעידן המודרני, כי הרי אנחנו לא חיים בתקופת התנ"כית. כל התכנים פה מותאמים לציבור הכללי. אנחנו מוציאים אותו למשחק ניווט אינטראקטיבי, עם טאבלטים, עם סמארטפונים, כל אחד והמכשיר שלו, מי שאין לו סמארטפון הוא מקבל מאיתנו טאבלט פה, ובעצם לעבור משחק חווייתי שמלמד אותו על שמיטה. הצטלמו ליד הפרי שלכם ושלחו את התמונה. בוא, הנה האגם. יאללה, תתחיל, הנה, קדימה, לנבל. שמענו שיש מקום ממש ממש יפה בגן הבוטני, ויש בו משחק שמתנהל שאפשר ללמוד ממנו על שנת השמיטה. באתי בעצם כדי ללמוד, אני לא כל כך מחוברת לכל מה שקורה השנה בקשר לשנת שמיטה, ומגניב ללמוד קצת משהו חדש. הכנו מין חממה כזאת שיראו מה זה בדיוק שמיטה, איך מגדלים צמחים אם לא על האדמה. ניתוק של הצמח מהאדמה זה עוזר שלפי ההלכה, זה לא נחשב קרקע של ארץ ישראל, כי זה לא מחובר אליה ישירות, ולכן אפשר לגדל ככה צמחים בשמיטה. כל הנושא של השמיטה מביא תכנים שהם אקולוגיים. לתת לסביבה לקיים את עצמה, לא רק לשאוב ממנה משאבים כל הזמן, אלא לתת לה, להשלים את מהלכי החיים שלה ולהתחדש בפני עצמה. כאדם חילוני, דווקא הזווית הזאת היא מעניינת אותי. כמו בני אדם, גם צמחים וגם אדמה מגיעה להם מנוחה. שנת שמיטה, איזשהו רעיון שקדים את זמנו, שאומר שמגיע לכל דבר פעם בשבע, 1/7 מנוחה. אני חושב שיש לזה הרבה יותר מעניין דתי והלכתי. לשנת השמיטה יש לזה עניין חברתי של דאגה לאחר ואחדות בעם ישראל. הערך הגדול הזה שבו אנחנו יודעים שמה שאנחנו מגדלים ניתן וחובה עלינו לחלוק אותו גם עם האנשים שאין להם, זה הערך הגדול של השמיטה. הנקודה שלנו לא רק לקחת את העולם ההלכתי שעליו כתבתי הרבה ואני מתעסק הרבה, אבל מעבר לעולם ההלכתי, לקחת עוד קומה של עולם ערכי ומוסרי. לחשוב מה היה בעבר, ולחשוב איך אנחנו לוקחים את הדבר הזה ומתרגמים להיום. כחלק מהביקור בפארק השמיטה, מציעים המארגנים למבקרים שעת שמיטה. כל אחד ייקח על עצמו להפקיר השנה שעה בשבוע. בשנת השמיטה, החקלאים מפקירים את שדותיהם, וכל אחד שייכנס לשדה יוכל לקחת לעצמו. הזמן שלנו, המשאב היקר לנו, ואותו נפקיד השנה לטובת החברה. עץ המעשים הטובים, כך נקרא המקום בו התכנסו המבקרים בפארק ויקחו על עצמם משימה, לעשות טוב יותר להמשך הדרך. כמו שהעץ הזה נותן לנו, גם אנחנו יכולים לתת לו חזרה. אנשים כותבים על הפתק איזשהו מעשה טוב שהם רוצים לעשות. בוחרים כדור קסום כזה. הטבע בעצם מגשר בין כולנו. אני חושב שהגן הזה, בהיותו מין אי של שלום בירושלים, שכולם חיים בו, מבקרים בו, כולם נהנים מהדבר הזה שנקרא עולם הצמחים. השמיטה והמקורות היהודיים הם חלק מהעניין. בידי השמיטה אנחנו לומדים, יש לנו מטרה אחרת. יש מטרה של ערכים, של חסד, של עשייה, של שליחות. הדברים האלה מדברים לכולם. אני חושבת שהמשחק באמת יכול להתאים לכולם. כי זה לימוד משותף, זה גם בינלאומי, זה לא קשור רק ליהדות. זה משהו, זה ערך עליון, מנוחה. מגיע לכל דבר מנוחה.